מהי ביקורת? ביקורת פירושו חיסרון. אתה אומר למישהו יש בך חיסרון, כאילו שהוא לא עד הקודם, עכשיו הזכרת לו. אוקיי? עכשיו, אבל עוד שהוא לא עד הקודם, אומר, או, תודה רבה, הצלת אותי, אני יודע שיש בי חיסרון, אני חי. כי בלי חיסרון אתה לא חי, חיסרון אתה חי. תסתכלו ככה, ביקורת פירושו להגיד למישהו שיש בו חיסרון. עכשיו... איך כזה ביקורת או שזה סתם... אנחנו מדברים על זה. מצד שני, כל ביקורת זה גם להגיד למישהו שיש לו אפשרות להיות ביתרון. מה זה ביקורת? לך תעשה. מצד אחד זה אומר לך, אתה לא טוב עכשיו, מצד שני זה אומר לך, אתה יכול להיות יותר טוב אחר. ביקורת היא תמיד גם בונה וגם הורסת. מצד אחד, כל ביקורת בעולם היא גם בונה וגם הורסת. היא גם הורסת כי אומרת לך, אתה לא טוב עכשיו. היא גם בונה כי אומרת לך, אתה יכול להיות יותר טוב אחר. כל ביקורת, לא משנה איך העבירו אותה ואמרו, זה תמיד גם הורס. רוצה? אוקיי. כל ביקורת היא גם הורסת, גם בונה. היא הורסת כי בעצם אומרת שהמצב הנוכחי לא טוב. היא בונה כי אומרת יכולת יותר טוב. אפילו שאת אומרת לו בוא לאכול, זה גם סוג של ביקורת, כאילו לא טוב עכשיו שאתה רעב, היא יותר טוב אם תאכל. כל שינוי זה ביקורת. כשאתה אומר אני רעב ואני רוצה לאכול, אתה מעביר ביקורת על המציאות. אתה בעצם מצד אחד אומר, המציאות הזאת לא טובה, אני רעב. מצד שני, אוקיי, אבל היא מספיק טובה, שאם אני אוכל, יהיה לי טוב. כל שינוי זה ביקורת, כל שינוי זה חיסרון ויתרון. עכשיו סתכל עוד פעם, כן. להעביר ביקורת, פירושו להגיד למישהו שיש בו חיסרון. עכשיו, בן אדם מטבעו, למה זה ככה? זה שאלה אחרת. בן אדם מטבעו לא רוצה להרגיש חיסרון. עד כאן הבנו? יפה. עכשיו, אם בן אדם לא ירגיש חיסרון בכלל, לא יהיה קיום. מי אמר שזה רע? שאלה אחרת, אבל אם לא יהיה שום חיסרון, לא יהיה קיום, כי אם לא תגיד לא חסר לי לאכול, לא חסר לי לשתות, לא חסר לי לעשות, לא חסר לי, אתה לא קיים. אתה אין לך, אין קיום. זאת אומרת שהקיום מושתת על תחושת חיסרון. עכשיו, ולכן, כשאתה מעביר על מישהו ביקורת, זה לא בכך רע. למרות שאתה עוצר אצלו חיסרון, אז מה? כל הקיום הזה הוא תלוי בחסרונות, כאילו... בוא נגיד, החסרונות היו לפניך, החסרונות גם יהיו אחריך, ולא קרה שום דבר שהוספת עוד חיסרון. אם הוספת עוד חיסרון, גם הוספת יתרון וכו' וכו'. עכשיו, אין למה. כשהוא שואל אותי איך להעביר על מישהו ביקורת בלי שהוא ייפגע יותר מדי, או אפילו שהוא ירגיש טוב מזה שהעברת עליו ביקורת, נניח, המהות של השאלה שלך היא בעצם איך להכניס בן אדם לחווה של חיסרון ושהוא ירגיש טוב איתה. המהות של השאלה הזאת היא בעצם איך להרגיש טוב באופן כללי עם החסרונות. אתה זאת אומרת, התשובה לשאלה שלך איך להעביר ביקורת על מישהו בלי שהוא ירגיש רע, היא בעצם תמונה בתשובה לשאלה איך אתה יכול להרגיש טוב עם החסרונות של עצמך. כאילו איך להרגיש טוב בתוך הנפרדות הזאת של הצמצומים. מבינים את החיבור? מה אתה מבין? שאלה אמיתית, איך יהיה טוב עם החסרונות? יפה, אתה מבין? זה בדיוק אותו שאלה. כי אם אתה תדע איך באופן כללי, כשיש לך חיסרון, איך להכיל את החיסרון, בלי להתאבד, במובן של איך כן לחיות וכן להיות בחיסרון ועדיין להרגיש טוב עם החיסרון, את אותו לוגיקה תלביש של חיסרון של ההוא שאתה מעביר עליו ביקורת. עכשיו, מה המהות של כל מה ש... של אחד מהדברים שאני מסביר פה, מה המהות? בעצם איך להתמודד עם חסרונות. ואיך אני מסביר להתמודד עם חסרונות? תשובה, על ידי המשחק של היחסי והמוחלט, האפשרי והמחויב. זאת אומרת, אם אתה רוצה לחזק דבר, אתה הופך אותו למחויב. אם אתה רוצה להחליש דבר, אתה הופך אותו לאפשרי. אתה רוצה לחזק אותו אובייקטיבי, רוצה להחליש אותו סובייקטיבי, ולכן, כן, אם רע לך בחיים, זה רק סובייקטיבי, זה לא באמת משנה, זה רק אתה חושב שזה רע, זה רק אפשרי, זה לא מחויב. אם אתה רוצה שיהיה לך יותר טוב או יותר רע, אז תגיד, לא, זה משנה, זה מחויב, זה אובייקטיבי, זה מה שזה לא היה עכשיו. ולכן, כן, נגזרת של זה, אם אתה מעביר על מישהו ביקורת ואתה רוצה שהוא להרגיש רע, אז אתה צריך לעשות טריק שאומר שהביקורת שאתה מעביר עליו, תעביר את זה עליו בניסוחים של אפשרי, והדברים הטובים שאתה אומר לו, תעביר אותם ברובריקה של אובייקטיבי ומחויב. זו דוגמה? הבנת? כבר באופן כללי, לדוגמה. במקום אתה לא בסדר, אני חושב שאתה לא בסדר. במקום אני חושב שאתה לא בסדר, נראה לי שאולי אתה לא בסדר. נראה לי שאולי אתה לא בסדר. אוקיי, במקום נראה לי שאולי אתה לא בסדר, נראה לי שאולי אתה יכול להיות יותר טוב. שכאילו אם אתה אומר אתה לא בסדר, אמרת לו את זה בצורה ישירה. אם אתה אומר אתה יכול להיות יותר טוב, בעצם בצורה עקיפה אמרת לו שהוא לא בסדר. אז כאילו החלשת אתה לא בסדר, יש אתה לא בסדר.
אבל לא בסדר, יש דרגות, יש אתה הכי גרוע. ויש, אתה יכול להיות יותר טוב. ואז כאילו, הלא בסדר הוא בא בצורה עקיפה ולא בצורה ישירה. דוגמה? עכשיו, ואני חוזר לשיחה הקודמת. באופן כללי, אם אתה רוצה לרכך את הלא בסדר, אתה יכול לרכך אותו על ידי הכן בסדר. זאת אומרת, אם אתה משדר לבן אדם באופן כללי תחושה שאתה אוהב אותו, מקבל אותו, מכיל אותו, ותחושה שאתה אוהב אותו, מקבל אותו, מכיל אותו עם תנאים יציבים וחזקים, פלוס אתה אוהב אותו בלי תנאים בכלל, כאילו בלי תנאים, אז במילה גם אם העברת עליו ביקורת, אז קודם כל הוא אומר אוקיי, אבל הוא אוהב אותי בלי תנאים. ודבר שני הוא אומר כן, גם בלי, אבל הוא אומר, אתה יכול לרכך את הביקורת בשתי צורות, אחד על ידי הבלי תנאים, אחד על ידי התנאים הטובים. איך מרככים חיסרון? אם בן אדם רע לו בחיים, סתם בן אדם רע לו בחיים, איך גורם לו להגיש יותר טוב או פחות רע? תשובה, אומרים לו תיזכר בדברים הטובים, פלוס תיזכר שזה לא משנה. זה אותו שכל, תיזכר שזה לא משנה הכל אחד, תיזכר שגם בתוך הנפרדות יש דברים טובים. אותו דבר פה. אם אתה רוצה להעביר על בן אדם ביקורת ולרכך את הביקורת, אחד, אתה אומר, אתה מסביר לו, אתה יוצר תחושה כללית מסביב שאתה אוהב אותו בלי תנאים, פלוס, בלי שום תנאים, פלוס, אתה יוצר לו תחושה שאתה אוהב אותו עם תנאים טובים. אתה אוהב אותו גם כי הוא 1, 2, 3 דברים טובים, פלוס, אתה אוהב אותו בכל מקרה, ואתה אוהב אותו בכל מקרה. עכשיו, הדבר הזה הוא כאילו נותן פרספקטיבה, הוא כאילו מצמצם את כמות החיסרון, כי זה לא חיסרון, כי זה חיסרון שהוא לא מקיף, הוא כאילו חיסרון מצומצם, אתה מצמצם את החיסרון. אתה מבין את הכוונה? כן, אבל זה לא קצת סותר לאופן אדם. נכון, זה קצת סותר. כל העולם הזה סותר. לא, אבל איך אתה אוהב אותו בלי תנאים וגם כאילו... אני בכל זאת אוכל, משחק, בסדר? אוהב בלי תנאים, אבל בוא נצרף משחק, בוא נעביר עליך ביקורת. כאילו, הביקורת מגיעה כאפשרי ולא כמחויבת. עכשיו, הבנת את התשובה? אם אתה אומר הביקורת מחויבת, אז זה באמת לא הגיוני. כי אם אתה אוהב אותו באופן מחויב בלי תנאים, איך אתה מעביר עליך ביקורת מחויבת? איך אתה בכלל חשבת שיש ביקורת? אם אתה אוהב את הבנם, איך בכלל ראית ביקורת? בצד שני, בסדר, אבל זה החיים. אין בלי תנאים, אין רק בלי תנאים. או גם אם זה בלי תנאים, עדיין יש גם תנאים. ואיך אתה עושה את זה? אתה תוחם את הביקורת ביתרונות. זאת אומרת, אתה... קודם כל אתה משדר את הבלי תנאים באופן כללי. מה זה נקרא תוחם? תוחם פירושו לפני הביקורת ואחרי הביקורת. תוחם פירושו. לפני שאתה מעביר ביקורת, ואחרי שאתה מעביר ביקורת, אתה צריך ליצור לבן אדם תחושה טובה. גם לפני העברת הביקורת, גם אחרי העברת הביקורת, תיצור לבן אדם תחושה טובה, שאתה אוהב אותו בלי תנאים, פלוס, גם לפני הביקורת וגם אחרי הביקורת, תיצור לבן אדם תחושה טובה שאתה אוהב אותו עם התנאים הטובים שיש בו. אוקיי? ואז, באמצע תעביר ביקורת. עכשיו, ואני אגיד יותר מזה, את הביקורת עצמה אתה יכול להעביר בצורה מרומזת דרך מחמאה. אתה יכול להגיד, אתה יכול להיות יותר טוב ככה וככה, או אתה יודע, אתה מאוד מוכשר זה וזה, למה שלא תעשה ככה וככה? אז בעצם עברת ביקורת, אבל בכלל זה היה דרך מחמאה, כאילו. אתה מתוך אתה יכול, בעצם עברת ביקורת, אבל כאילו בעצם הוא שמע את זה בכלל כמחמאה ולא כביקורת. ואני גרום לו גם בעצמו למצוא למשל טעות, ממשל שאתה תגיד לו מה הטעות. באמת, אבל אתה יכול להפוך את זה. במקום להגיד, לגרום לו למצוא לבד את הטעות, אתה יכול להגיד, לגרום לו למצוא לבד את הפתרון. לא, זה לא אותו דבר. יש, אני רוצה... לא, אם הוא מצא את הפתרון, אז לא צריך שהוא מצא את הטעות. אם הפוקוס שלך, איך אני גורם לו להבין שהוא טועה? זה אחד. לא התכוונתי לזה מה שאמרת. אה?
התכוונתי למה שאמרת. אני יודע שהתכוונת, אני רק מסביר שבדיבור, בחשיבה, יש איך אני גורם לו להבין שהוא טועה, ויש איך אני גורם לו להבין שהוא יכול לעשות משהו יותר טוב. עכשיו, באופן כללי אני אומר לך, באופן כללי, ככל שאתה כלפי חוץ משדר דיבור יותר אובייקטיבי, ככה הביקורת שלך נשמעת יותר גרועה. אבל ככל שאתה באופן עקרוני, כללי, אתה משדר לבן אדם תחושה של באופן יחסי, שום דבר לא מוחלט, זה רק יחסי, באופן מוחלט הכל שווה, אין הבדל, רק באופן יחסי, רק מנקודת המבט שלי כרגע, אני יודע שיש גם יתרונות במה שאתה עושה כרגע. עכשיו, אוקיי, זה הבנו באופן כללי? כן, אבל איך אתה משדר לו שאתה אוהב אותו? טוב, בוא נוסיף עוד קצת, לפני איך אתה משדר לו, נוסיף עוד קצת. אם אתה רוצה להעביר למישהו ביקורת, ואתה רוצה שהביקורת תהיה עדינה, מה שאתה צריך לעשות זה לפני שאתה מעביר עליו ביקורת, לשאול את עצמך למה זה טוב מה שהוא עושה, ולמה יותר טוב שימשיך לעשות את מה שהוא עושה. אם אתה רוצה להעביר עליו, ואחר כך תעביר עליו ביקורת. אם אתה, כשאתה מעביר את הביקורת, אתה חושב שהוא רק לא בסדר, אתה תשדר את זה בדיבור שלך. אבל אם לפני שאתה מעביר עליו את הביקורת, אתה תשב עם עצמך רגע, ולפני שאני מעביר את הביקורת, אני קודם כל רוצה להבין מה טוב במה שהוא עושה. למה הוא עושה את זה? מה טוב במה שהוא עושה? למה יותר טוב שיעשה את זה? למה אם הוא היה עושה את מה שאני רוצה להגיד לו לעשות, זה בכלל היה לעשות, הייתי בכלל צריך להעביר עליו ביקורת שעשה את מה שהוא עושה עכשיו. אתה מבין? קודם כל אתה באמת צריך למצוא מה טוב ומה שהוא עושה עכשיו. עד כדי כך שאתה אומר, אולי אני בכלל לא רוצה להעביר עליו ביקורת, אולי אתה רוצה שימשיך ככה. עד כדי כך שאם הוא היה עושה מה שאני עושה לו, זה בכלל אסון, שלא עושה את מה שאני הולך להגיד לו. שימשיך לעשות את מה שהוא עושה. זה יוצר אצלך פה איזון. מה שאתה מדבר, אתה מעביר את זה. אוקיי, כי אם אתה בלב שלך, אתה חושב שהוא לא בסדר, אתה יכול לשחק עם מילים, נראה לי שאולי אפשר, אבל בלב שלך אתה משדר לו שאתה רוצה לאכול אותו, אוקיי? אבל אם באמת בלב שלך אתה באמת מקבל אותו, מכיל אותו, מבין את היתרונות שבדבר, אז אתה גם מבטא את זה אחר. את זה תשובה אחת. תשובה נוספת. מה אתה הבנת? הבנתי שצריך לעשות אותה הפוך. כמו שהוא עושה מה שאתה רוצה להעביר לו. הוא ללמד אותו על הדברים הקרים, אבל צריך להבין את ההפוך. אולי מה שהוא עושה זה בעצם טוב. כן, זה כאילו יתרונות. ואת צריכה, יכולה להגיד לעצמך, אני לא מעבירה ביקורת על בן אדם עד שאני לא מבינה למה מה שהוא עושה זה יותר טוב ממנו. יותר טוב בשבילו? לא, יותר טוב בשבילי. בשבילי? Yeah. בשביל כולם. תגיד שמישהו מקלל אותך, את מעבירה עליו ביקורת, למה יותר טוב לי שהוא יקלל אותי בכלל? למה בכלל הוא מקלל אותי כי הוא אוהב אותי בכלל? בשבילך, בשבילך. לא, יותר טוב בשבילך, לא, בשבילך. כי אם את חושבת זה טוב בשבילו ולא בשבילך, אז את עוד פעם משדרת לו עצבים. הבנת? כן. עכשיו את יכולה להגיד, אני לא יודעת לעשות את זה. אוקיי, אבל זה הרעיון. עכשיו, בוא נלך יותר מזה. אם אתה רוצה להעביר מישהו ביקורת, ואתה רוצה שביקורת יהיה בצורה עדינה, לפני שאתה מעביר עליו ביקורת, לא רק שתמצא מה טוב ומה שהוא עושה, עכשיו נלך לזווית אחרת, אתה צריך למצוא למה אתה בדיוק כמוהו. אם אתה רוצה להעביר על מישהו ביקורת ואתה רוצה שהביקורת תשמע בצורה עדינה, לפני שאתה מעביר עליו ביקורת, תבדוק למה אתה בדיוק כמוהו. ואז אתה מעביר עליו ביקורת, אתה תעביר ביקורת בדינוק, יודע שאתה כמוהו. אם אתה רוצה שהביקורת תהיה יותר עדינה, אז לפני שאתה מעביר עליו ביקורת, תבדוק למה אתה יותר גרוע ממנו בדיוק במה שהוא עושה. תבדוק למה אתה כמוהו, אז תבדוק אחר כך למה אתה יותר גרוע ממנו במה שהוא עושה. אז אתה בכלל תלחץ, תגיד רגע, מה אני מעביר עליו ביקורת, אני יותר גרוע ממנו בכלל. אז אתה כאילו תעביר עליו ביקורת, אבל כאילו בצורה הכי הססנית. אם כשאתה מעביר על מישהו ביקורת, אתה אומר, אני כמו, מה פתאום? אני לא כמו בכלל, אני יותר טוב ממנו, אני רק יותר טוב ממנו, אני גם לא כמו, אני רק יותר טוב ממנו. אתה משדר את זה, אבל אם כשאתה מעביר ביקורת, אתה באמת מרגיש שאתה כמו הוא. אז לא תהיה לך ביקורת. לא, אז אתה תעביר ביקורת במקום אחר. מקום של קבלה, מקום שאתה מעביר על עצמך ביקורת, כמו שאתה אומר לעצמך, אני רוצה לעשות משהו, למרות שאתה מקבל את עצמך איך שאתה. עכשיו, מפה זה מסתעף לעוד מקום, שאם אתה מעביר ביקורת על מישהו ואתה רוצה שזה יהיה בצורה עדינה, אתה צריך ללמוד איך להעביר ביקורת על עצמך בצורה עדינה, כי אם גם על עצמך אתה אפילו מסוגל להעביר ביקורת בצורה עדינה, אז איך אתה רוצה להיות עדין עם מישהו אחר?
מה המהות של הדבר? שככל שאתה תבין שהביקורת שאתה מעביר עליו היא סובייקטיבית ביחס לתפיסה שלך כרגע, לא רק ביחס לתפיסה שלך, ביחס לתפיסה שלך כרגע, ועוד לפני שאתה מעביר עליו את הביקורת, אתה כבר מבין למה הביקורת הזאת היא בכלל גם טעות שאתה מעביר עליו ביקורת, ולמה מה שהוא עושה זה בכלל יתרון, ולמה זה יתרון לטווח רחוק, ולמה זה בכלל לא משנה מה הוא עושה, ולמה זה בכלל יותר טוב שהמשיך לעשות ככה, ולמה בכלל אתה גם כמו, ולמה אתה אפילו יותר גרוע ממנו, אז אתה מעביר ביקורת במקום אחר. האם אתה יכול להעביר ביקורת לבן אדם בלי שהוא ייפגע בכלל? תשובה, לא. האם אתה יכול להעביר ביקורת לבן אדם שהיא רק פוגעת? גם כן לא. כי עצם העברת הביקורת פרושו שאתה אומר לו, אתה יכול להיות יותר טוב. האם לא היית חושב שהוא יכול להיות יותר טוב, לא היית מעביר עליו ביקורת? לא אמרת לקיר זוז, נכון? כי הוא לא יכול לזוז. אם אתה אומר למישהו זוז, מה אתה עומד פה? או למה אתה כל כך טיפש? פרושו שאתה חושב שהוא יכול להיות חכם, אבל לא אמרת לקיר למה אתה טיפש, נכון? אתה אומר, טוב, הוא מחויב שהוא טיפש. זאת אומרת, לא משנה איזה ביקורת אתה מעביר על הבן אדם, אתה בעצם גם מחמיא לו שאתה חושב שהוא יכול להיות יותר טוב. מה אתה? אוקיי, מה רצית לשאול? איך אתה גורם לו... רגע, מה הבנת? שאתה קודם כל צריך להבין שהכל יחסי בביקורת, כי הופך אותה לאפשרית. בעיני מי? בעיניי. להבין כמה... כמה זה גם רק טוב שהוא עושה את זה. כן, למה אני פחות טוב ממנו, למה יכול להיות שאני פחות טוב ממנו, למה זה טוב מה שהוא עשה. ברמת העיקרון, אם אתה רוצה לדעת האמת, כל מי שאתה רוצה להעביר עליו ביקורת, האמת היא שאתה יותר גרוע ממנו. לא משנה באיזה קשר, באיזה נושא, באיזה עניין. האמת היא שגם אתה גם יותר טוב מכולם. אתה גם יותר גרוע מכולם. כאילו זה לא אולי אני יותר גרוע ממנו, אתה יותר גרוע ממנו גם. אם אתה תסתכל פנימה, לא משנה איזה דבר רע ראית בחוץ, אתה יותר גרוע ממנו. באותו דבר אפילו, לא בדבר אחר, באותו דבר אתה יותר גרוע ממנו. וגם מצד שני, גם לא משנה איזה דבר טוב תראה בחוץ, אתה גם יותר טוב ממנו. נסתכל עמוק פנימה. אוקיי. איך מעבירים את זה שזה אפשרי ו... יפה, אז הוא שואל, כשאתה מעביר את הביקורת, איך לגרום לבן אדם להרגיש שאתה מעביר את הביקורת בצורה סובייקטיבית ולא בצורה אובייקטיבית? תשובה, קודם כל, תלוי מה קורה לך במוח. אם במוח שלך אתה באמת מרגיש שסובייקטיבי, זה מגדיל את הסיכוי לכך שתעביר את זה בצורה סובייקטיבית. אבל אם אתה בטוח שזה אובייקטיבי, הביקורת שלך מחויבת, אז אתה גם תעביר את זה ככה, האמת? יפה. עכשיו, איך באופן כללי... אתה מעביר ביקורת בצורה שתשמע סובייקטיבית או לא אובייקטיבית, תשובה על ידי שימוש מושכל במילים הנכונות. על ידי מילים כגון אני חושב, הסתייגות, אולי, ספק, יכול להיות, שאתה מדבר בצורה עקיפה ולא בצורה ישירה, על ידי שאתה מבהיר ש... שזה לא שולל את הערכה שלך לאדם, על ידי שאתה אומר מזווית מסוימת יכול להיות ש... או יכול להיות שאולי כדאי, או אולי יש נקודת מבט שאומרת, או שאתה מתחיל אפילו בלהגיד את היתרונות. זאת אומרת, תראה, אני מבין שאתה ככה וככה, כי ככה וככה, וזה אפילו יותר טוב שככה וככה, אבל יש גם צד הפוך, ותראה, אולי בא לך לעשות את צד הפוך. אתה מבין? כן. יש אנשים נגיד ששואלים, הם נותנים עצות בלי סיבות שונות. זה מראה משהו על הבן אדם? קודם כל בוא נבדוק האם באמת בן אדם נותן עצות בלי שיבקשו ממנו. האם באמת יש מישהו שנותן עצות בלי שיבקשו ממנו? כן. בלי שיבקשו ממנו? מתחפים. כן. מתי הפעם האחרונה שנתת עצה לקיר? נתת פעם עצה לקיר? למה? אני לא עושה בצורה יכול לשנות את עצמי. או מסיבה אחרת. לא ביקש. לא ביקש ממך. מה אני בא לומר? לא, כי אני חושבת שהוא לא... איך את יודעת, איך את יודעת שהוא לא ישתנה? מניסיון. מה מניסיון? למי דיברתי עליו פעם? הוא לא... מה, את רוצה להגיד לי שאת באת אליו וניסית להעביר עליו ביקורת, כולו הסכים? לדעת לו יצא. לא, מה שאני בא להגיד, שמאמת מסוים,
אם מישהו מעביר אלייך ביקורת, זה אומר שהוא חושב שאת מאפשרת את זה. לא ביקורת, יצא, נותן עצות. יצא בביקורת אותו דבר, לא? זה לא אותו דבר. אוקיי. אני רוצה לתת לך עצה. אוקיי, אם מישהו נותן עצות, אבל בואי נלך איתך לפי הפשט. מה את שואלת עוד פעם? יש אנשים שעודמים עצות, ואתה לא רוצה אפילו כבר לשמוע אותם. מה שמפריע לך זה מה לעשות עם התמודדות שלך מולם, ולא מה זה אומר עליהם. עד שאת מה זה אומר עליהם, מה אכפת לך מה זה אומר עליהם? מה זה אומר עלייך שאת מעמידה פנים שאכפת לך מה זה אומר עליהם? מה מפריע לך? איך להתמודד עם אנשים שמייעצים לך עצות? שלא בא לך לשמוע את העצות. נכון? אם זה מפריע לי. השאלה שלי אם זה מפריע לך. לא, אני מתמודדת עם זה, אין לי את השאלה. אבל זה מפריע לך? אין לך את השאלה? לא, לא, זה לא מפריע לי איך שאני מתמודדת עם זה. אוקיי. השאלה היא, מה איתם, עדיין? מה זה אומר עליהם? זה אומר עליהם הרבה, זה יכול להגיד עליהם הרבה דברים. מכל הכיוונים? מה לדוגמה את רוצה שאני אגיד שזה אומר עליהם? שהם אנשים טובים, הם אנשים טובים, נותנים לך עצות אפילו בלי ששאלת. שהם אנשים רעים, הם אנשים מאוד רעים, נותנים לך עצות בלי ששאלת. מה את רוצה שנגיד? שהם מאוד טיפשים? טיפשים, מה הם נותנים לך עצות בלי ששאלת? מה מבינים אותך בכלל? אתם רוצה להגיד לך איזה חכמים הם? תראה איזה חכמים, בלי ששאלת נותנים לך עצות. אוקיי, הבנתי. עכשיו אני אגיד לך משהו, את רוצה להגיד לך, הם מאוד מתוסכלים עם עצמם. תראי, כל כך רע לו עם עצמו שהוא מעביר ביקורת עלייך בלי ששאלת אותו בכלל. הוא כאילו את הביקורת שיש לו על עצמו מוציא עלייך. מצד שני מאוד טוב לו עם עצמו, מרגיש כל כך בנוח, שהוא יכול להעביר אליך ביקורת, בלי להרגיש עם זירה. אז מה זה אומר עליהם? לא, אז אני עכשיו אסביר לך, כשמישהו מעביר אליך ביקורת, עכשיו אני אסביר לך משהו, כשמישהו מעביר אליך ביקורת, את יודעת מה הדבר היחיד שזה אומר עליו? שהוא מעביר אליך ביקורת, לא מעבר לזה, כל השאר זה פירושים. עוד פעם, אם מישהו מעץ לך עצה בלי ששאלת אותו, הדבר היחיד שאת יכולה להסיק עליו, זה שהוא מעץ לך עצה בלי ששאלת אותו. כל השאר, אוקיי, זה אומר שהוא חכם או טיפש, גם וגם. זה אומר שהוא טוב או רע, גם וגם. אוהב אותך או שונא אותך, גם וגם. הדבר היחיד שאתה יכול להוכיח, אוקיי, אם אתה מעביר עליו, אם אתה מעץ לי בלי ששאלתי אותך, זה אומר שאתה מעץ לי בלי ששאלתי אותך. זה הדבר היחיד שהוא מחויב מצד ההגדרה. כל השאר זה... כל השאר זה פירושים סובייקטיביים. מזה שהוא מעביר עליך ביקורת, אם מעץ לך מי ששאלת אותו, את יכולה להוכיח שהוא חכם ושהוא טיפש, שהוא אוהב אותך ושהוא שונא אותך, שטוב לו, שרע לו, שהוא הבין, שהוא לא הבין מה שאת רוצה. הבנת את הרעיון? יש דבר שמחויב מצד ההגדרה. אם מישהו העביר עליך ביקורת, זה אומר שהוא העביר עליך ביקורת. כל שאר הדברים זה כבר פירושים, לא מחויב שהם נכונים. הבנו? שאני ראיתי, שנתקל, הבעיה עם הסוג הביקורת הזאת שלפעמים זה לא עובד על המבוקרים. צריך ממש ללחוץ חזק, אם לא, זה לא... הוא שאל, איך לא הוא, מה הוא אומר? הוא אומר, כן, אבל אם אתה תדבר בצורה עדינה כל כך, אז הבן אדם לא מקשיב לך, נכון? קודם כל, זה לא מחויב, אולי הוא לא מקשיב לך כדי מדבר בצורה חזקה מדי. אולי הסיבה שאתה מעביר ביקורת לא מקשיבים לך, זה כי אתה מדבר בצורה תקיפה מדי.